וואו, היי עדן. זה מספיק, אוקיי? זה מספיק. וואו! איזה כבוד. תעשה out and in. out. היי עדן. תגידי היי לאבא. תגידי היי אבא. אתה מצלם? זה עוד גבוה, אוקיי? שמצלם אותך עוד פעם? כן, עוד גבוה. אוקיי. יותר גבוה בובי? יותר גבוה. Are you holding? זה ככה טוב. זה מספיק. אוקיי. ועכשיו נשיר. שאמא תדחוף אותך עוד פעם גבוה? אמא תדחוף אותך ואז אמא תתנדנד. היי עדן. תשבת נוסעת באוטו שלך? ששאבא ייקח אותך? תעשי כן עם הראש. זה מספיק. זה מסוים. עוד שנייה אבא ייקח אותך. אבא רוצה רק לצלם. בואי תנדנדי עם אמא. וואו. זה אמא לך ככה. אלן לא יודעת למגלשה. זה אמא לך ככה, אוקיי? שנייה, אני רק רוצה לשים את אלן למעלה. את מוכנה? בובי תחייך למצלמה. 3, אבל חיוך גדול. איפה את הולכת? כל הכבוד לך. היי עדן. היי. רק שנייה, בואי, אמא רק רוצה להוריד את אלן מהמגלשה ואז אני אבוא לדחוף אותך. ששאבא ידחוף אותך? כן. אז מי יצלם? זה לך שמה מעלה. אתה רוצה גבוה גבוה? עוד פעם. יותר גבוה? מוכנה, עוד אין מוכנה. הנה, אז אמא תיקח את עדן. אוקיי, 1, 2, 3! ייי! ייי! או-או. הפעם האחרונה. אוקיי, אתה מוכן? אוף! יותר גבוה! יותר גבוה! זהו? אוקיי. אז אמא ועדן, אנחנו נתנדנד פה. אבל עוד פעם. עוד לא רוצה? אבא מצלם אותך בובי. את רוצה ללכת אותנו במגלשה? עוד פעם. עוד פעם לדחוף אותך? אוקיי, אז את מוכנה לדחוף את עוד פעם? נעשה עוד פעם לך. אוקיי. איזה גבוה. 1, 2, 3, 4, 5! אתה רוצה עוד? לא, אוקיי. רק 5. איזה יופי, עכשיו לשיר עדן. נעדנן, נעדנן, רד, אלה. בואי תשאירי למצלמה, תגידי נעדנן, נעדנן, רד, אלה. לא, את מתביישת? בואי נלך למגלשה, עדן אוהבת להיות במגלשה. עדן? תני לאבא חיוך גדול, תעשי חיוך גדול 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 גדול. עדן תראי לנו איפה האף. איפה האף של עדן? הנה האף של עדן. איפה הפה? איפה הפה של עדן? איפה הפה של עדן? ואיפה העיניים? איפה העיניים של עדן? את מתביישת מהמצלמה? כן.